תמנו את הערוץ לא בקופירייט! שלום כולם, חזרנו ב-UHC! זה לא יוצא. בסופר קראפט פרוס! זה לא. ספלייג! זה לא. הרובריין? Survival Games! איזה פרק זה? 6? זה פרק 6. אצלי זה 2, מאז כל הכישלונות הקודמים שלי. רק עוד 9 ואז... הנה מישהו! טוב, אז בואו נתחיל. רק עוד דדדן. שניסית להקליט קודם וזה לא הצליח. לא, בגלל שהתחלתי את ההקלטה ואז סיימתי שלוש. אותה. כאילו התחלתי אותה לפני זה. וואטסאפ! וואטסאפ! קורסון! פעם ראשונה למה? שצריכתי ללחוץ את הרמפות הגדולות האלה. היי. גם לי יש. גם לי יש! לאחד מאיתנו תהיה דיימונד סורן. לכולכם יש דיימונד. מה? ברור! רותם משקר. הולי פאק לא! אני כמעט אף פעם לא משקר, מה? שתיכם נפלתם. אך! לא. בוא נעשה ספק לרותם קהילה. לא, סתם! פוטי! לפחות פעם ראשונה פרקורי! שצריכתי את הרמפות פרקור. תומר, נחש מה קרה. אתה ראית מה קרה, תומר? תומר, לקחת את הדיימונד? זה mother fucker. חזרנו לאקס פקטור! let it go! let it go! let it go! let it go! היי, אני רץ בתוך ביוב, כי אני מגניב. גם אני בתוך ביוב! ני, תמות. ניוט. היי, נניוקי! ייי, הרגתי אותו. ייי, טוב. ניסיתי להציל אחד מבני עמי. אוי לא. עידודי מת. מה שהוא אמר. כן. ניסיתי להציל אחד מבני עמי, אבל לא הצלחתי. היי. הנה רותם קילר. הנה רותם קילר! מה אתה פאק אתה? איזה נאציס פאק. מין פלאוכן! עם חולצה ותחתונים, אבל... עם חולצה תמות. אמן! פיירהוק איזה פלאולן! לא! תומר תהרוג אותו! לא משנה. רוץ. לאן אתה רץ? לא, יש שם קיר, לא! לא! תורות אין קיר תומר, יש לך 32 צ'יינקס לואודד, אז מה הקטע? מה זה יש שם קיר? לא ראית אותו? כן, מה, אתה מבגר? מה? אני ראיתי אותו, אבל זה היה בחושך אז כזה. למה הלכת לשם? נכון! כי אני לא כל כך ראיתי את הקיר בבירור. אתה רוצה שרק? אוקיי. אתה לא? למה היית 2 סנטימטר? קח את הכל. קח את הכל. לקחתי. לא אפשר. קח את הכל. סלש. קח את הכל. קח את הכל. קח את הכל. לא, אני עדיין במשחק. כן! אני עדיין במשחק, כי אני מלך.